pression. Pression pour eux. Thank you.
Thank you.
השידור, זה עוזר. מה, אני נזכרת? לא, אני רואה עכשיו רואה אותו. מה, הוא לא עושה כלום? Thank you.
שבוע. Thank you.
ככה? כן, תסתכל על המסך, בדיוק. ראש למעלה טובה יותר, למעלה יותר, זהו. תסתכל על המסך, יופי. שלוש, שתיים, אחד, והתנועה איטית. פוטבול. אני אומר תנועה איטית. זה היה איטי. איטי זה ככה. עשית ככה. אוקיי. אני אומר לך איטי. אוקיי, לא צריך לצעוק, מאמי. הכל בסדר. טיפה עם התאה של הגוף, כי רואים את החוט, זהו. פנים טיפה יותר למעלה, חיוך, את מסתכלת. Observer, three, two. פוטבול. תגיד, את מטומטמת? זה לא היה לאט? לא. את לא מבינה מה מדברים איתך? תחשבי שרובוט צריך לזוז שמאלה. אוקיי, אז להיות רובוט, אין בעיה. תעשי רגע את התנועה. טיפה יותר מהר. לא, אתה... טיפה יותר מהר. אבל מזיזת הראש, אני מקווה שתזיז את הגוף. אני מזיזה את הגוף. ובחיוך, חיוך. אבל זה מרגיש לי כזה לא טבעי. טלוויזיה. אל תחייך חיוך מאולץ. אל תחייך חיוך מאולץ. אוקיי. Try to be yourself. תוריד את הסנטר כלפי מטה כשאת מסתכלת. כשאת מסתכלת אליי, תוריד את הסנטר כלפי מטה. הכתפיים שלך שמוטות. כן. כן, כן, כן. תסתכל על המסך. תזיז את הידיים. הידיים לא טובות ככה. מה לעשות איתם? ככה, רגיל, תהיה רגילה. תגיד, תפוקה. מה? מה? אני לא שחקנית, נפתלי. די! ששש, אל תצעק. נו. נו. תדברי את עצמך. סבבה. כן, מעולה. 3, 2,